הלו. כן. עכשיו הבעלי התקשר, הוא בדיוק באמריקה, ועכשיו הוא רק התעורר, והוא רוצה להגיד לנו ברכה, עכשיו אנחנו פה בשביל הכנה לשבועות, אנחנו שומעים אותך, ובסוף אנחנו צריכים כולם להגיד אמן. אני רק רוצה להגיד היום תאריך, 2 ליוני 2022. נו? השם יעזור שנוכל ביחד כולם לקבל את התורה בשמחה, ועשיינו השם לוקח את ברכת מועדיך, בחג הזה השם ייתן לנו ברכה, לחיים ולשלום, לשמחה, לששון, עד 120, שלא יחסר לכם כלום, תהיה בריאים וחזקים, רוחניות וגשמיות, וכל טוב סלע. אמן. חג שמח, שבת שלום וחג שמח. תגיד יום תבדי, סוזן, אגיד יום טוב לב, אגיד יום טוב, אגיד יום טוב. סוזן כזה, תשמע. אגיד יום טוב. אומן, אומן, אגיד יום טוב, אגיד יום טוב. אומן, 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 אגיד יום טוב, אגיד יום טוב, אגיד יום טוב. טוב, אני אדבר את זה. אוקיי, אני אבקש, אני אבקש. ביי ביי, תודה.